אתם איתנו ערוץ 20 משאל עם, אנחנו שואלים את העם, לא את הסוקרים, לא את המתווכים, לא את השדרנים, אנחנו רוצים רק את העם לשאול, לא לעבור מאלה שאמרו לאלה, לא, ישירות לעם. וזה משאל העם, והפעם ועדת הבחירות רצה לפסול השבוע, אולי, מקווה שלא יפסלו אף אחד, אולי לא יפסלו, מועמדים לכנסת, אולי מפלגות גם, עוצמה יהודית של בן גביר, אולי יפסלו. שלום, מה שלומך? היי. שמך בישראל? נועם. נועם, תקשיבי, ועדת הבחירות עומדת אולי, אולי לפסול מפלגות או אנשים לקראת הבחירות. מי צריך לפסול לדעתך? את בן גביר מעוצמה יהודית, את אבתיסאם, מקום 60 מהעבודה, אולי לפסול את איימן עודה מהרשימה המשותפת? אין על ביבי, אין על... לא, זה הבנתי, זה לא קשור. אבל אם צריך לפסול איזה מישהו שמעמד לבחירות היום לדעתך? אני אגיד לך מה. אני כבר בת 22, ואני מאז גיל 18 בוחרת ביבי בקלפי. אני לא יודעת את מי צריך להוריד ואת מי צריך... אתה צריך לפסול את בן גביר, למשל? מעוצמה יהודית? על סמך מה, למה? לא, אני שואל, אתה תגידי. לא אמרתי, אני שואל. צריך לפסול את אבתיסאם, מקום שישי, בעבודה? הוא אומר שכן. בוא תבוא. העבודה הם שמאלנים. לא, אמרתי, אבל אבתיסאם, היא אמרה, את יודעת, שאסור, לא צריך לעמוד בתפילה בימי הזיכרון, היא לא בעד לעמוד בתפילה. לא, זה לא. אז לפסול אותה? אם כבר, אז אותם. מה עם איימן עודה מהרשימה המשותפת, לפסול אותו? איימן עודה. אני בעד ימין, אני בעד לא לתת שטחים, אני בעד... זה הבנו, אבל אני צריך לפסול איזה... צריך לפסול מישהו לדעתך או שכולם? אתה אומר שחור לבן, אתה רוצה שאני אגיד. אני רוצה להגיד מי יתראה לפסול או לא צריך לפסול אף אחד. גם תשובה, לא צריך לפסול אף אחד, זה גם טוב. לא צריך לפסול אף אחד, שכל אחד צריך את הזכות שלו, לכל אחד יש את הזכות. או, או, או. כל אחד יש לו את הזכות לבוא ולדבר ולהביע את הדעה שלו. כולל איימן עודה. כולל כולם. כל אחד יש לו, הוא אזרח ויש לו את האפשרות לבוא ולדבר. מקסימום אל תצביעו בשבילו. כל אחד יעשה את הבחירות שלו, אבל אין על ביבי. אתה קריא לחבר שלך, קריא לחבר שלך, קריא לו. יש לו נדב שניצל, יש לו... נדב שניצל בו, נדב שניצל, נדב שניצל בו. נדב שניצל, מה זה השניצל? באמת קורא לך שניצל? יש לי עסק של שניצל, כן. אז אתה נדב שניצל? ככה אומרים. פעם, אתה יודע, יש איזה סיפור שפעם ראו שניצל משקה. אז הם אמרו לו, הנה, הנה שניצל. אמר לו, אני לא שניצל, אני משקה. לא הבנתי. לא, גם אני לא הבנתי. אמרו, אתה משקה? אמרו, לא, אני שניצל. טוב, תקשיב רגע, נדב. אנחנו צריכים לפסול מישהו ביום... הוועדה לא יכולה לפסול אולי איזה מפלגה או איזה מתמודד. יאיר לפיד צריך לשרוף אותו. לא, אנחנו לא מקבלים דברים כאלה. זה בכלל לא שאלה, זה לא שאלה. שואל אותך על איימן עודה, שואל אותך על בן גביר, שואל אותך על אבתיסאם מהרדת... אף אחד, אף אחד לא צריך. כולם כשרים. כולם כשרים. כולל יאיר לפיד. לא. תפסיק עם זה, באמת. הוא אחלה בן אדם, אל תגיד דבר כזה. מה אתה חושב עליו? אני? כן. אני אסור להביע דעה, אני רק צריך לשאול את השאלות. בוא אני אראיין אותך עכשיו. לא, אבל לא יכול שיראיינו אותי. יאיר לפיד, מה, הוא כשיר לגמרי, מה, יכול לעמוד אדם זך וישר ויכול להיות מועמד. אולי הוא לא יזכה, אבל להיבחר זכותו המלאה. נכון. אתה מסכים? אמת. מה שלומך ככה? ברוך השם, איך אתה? אז כולם כשירים. כולם. גם אשתך אמרה. לעתיד. אה, לא התחתנתם עוד? עוד לא. למה אתה מחכה? חביבי, קדימה, בוא נסגור את העסק. בואי, קדימה. בואי נו. למה? עכשיו זיווגים, מזווג זיווגים. למה לא התחתני איתו כבר, מה יש? חבל הזמן, הוא מזדקן. עוד קצת. למה קצת? מה יקרה עוד שנה, מה יקרה? תחכי, מה יקרה? עוד קצת, הכל לאט. מה יקרה בינתיים? מה אתה רוצה שיקרה בינתיים? אני אסיים לימודים, הוא יסיים את הדברים. זה יצאת העץ הרע. אתה בן גביר או מי? כל הכבוד לך, עיצרו, עצור, אתה קוראים לך? איך? אלעד. אלעד, תקשיב, עכשיו ועדת הבחירות עובדת ושואלת עצמה אם היא צריכה לפסול איזושהי מפלגה או איזה מישהו שמועמד לבחירות השנה, בבחירות האלו, ואני חושבת עצמם, את מי היא צריכה לפסול? את בן גביר מעוצמה יהודית, אולי את אבתיסאם מעבודה, אולי לפסול את איימן עודה מרשימה משותפת? בעיניי כל שר שהוא נגד הממסד ואנטי-ציוני צריך לפסול אותו. אז לפי זה אתה אומר שאבתיסאם למשל שהיא מקום שישי במחלקת העבודה צריך לפסול אותה? מקום שביעי נראה לי, אבל כן. היא אמרה שלא צריך לעמוד בצפירה, בזמן אמרה צריך לסוף את עוד זיכרון יעקב. היא התנצלה. נכון. אז לא התנצלה, אז לא צריך לפסול. אני לא במקום של להעמיד אותה אם היא כנה או לא, אבל בעיניי... מי שאבל לא ציוני, לפסול אותו. כן. איימן עודה ציוני? לא. אז לא צריך לפסול אותו? בעיניי כן. אה, כן? בן גביר כמובן כשיר. בן גביר, תראה, הוא ציוני. לגבי הדעות שלו
כמובן שהן דעות קיצוניות וצריך להטיל אותן כאילו הן חוקיות במדינה דמוקרטית, יהודית דמוקרטית, אבל כל עוד הוא ציוני, בעיניי הוא קשיר. אז היחידי שאתה אומר שתפסוק כרגע זה איימן עודה? כן. טוב, תרשום איימן עודה. עודה. מה שלא, בואי, רגע, שמך בישראל? עידית. עידית, מה את אומרת? מי צריך לפסול לדעתך? את בן גביר, את איימן עודה או את אבתיסאם? האמת, אני אגיד לך, אני מחכה שהוא יענה. אני לא... הוא אמר איימן עודה. אז אני איתו. סתם ככה אוטומטית? כן. בגלל שהוא בעלך? בדיוק. מה שבעלך אומר? סתם, ממש לא, אבל כאילו ממש כן אפילו. אז איימן עודה? יאללה, סבבה. טוב, בסדר, מה אני אגיד לכם? אתם הולכים ביחד. בואו נראה מה השאר אומרים. עיצרו! עיצרי! שמך בישראל? שמך, רק שמך, רק שמך. נופר. היום עכשיו צריך לי אולי לפסול איזה מועמד לכנסת. מי את פוסלת? את בן גביר, את איימן עודה או את אבתיסאם ממפלגת העבודה במקום שישי? את כולם. כולם? עד כדי כך, איזה קשיחיות. וואי, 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 וואי. שמחה. אסף. אסף, תשמע, היום עכשיו ועדת הבחירות רוצה לפסול חלק מהמועדים לבחירות. אולי תפסול, אולי לא תפסול. מי רוצה לפסול? ועדת הבחירות. אוקיי. כי יש אנשים שאולי קצת פסולים לבחירה, כמו למשל אולי בן גביר מעוצמה יהודית, אולי אבתיסאם ממקום שישי במפלגת העבודה שאמרה דברים חמורים נגד המדינה, ואולי לפסול את איימן עודה, שהוא גם לא בדיוק הכי ציוני שיש. אוקיי, אז מה השאלה? את מי אתה רוצה לפסול? אולי לא רוצה לפסול אף אחד. אני חושב שצריך לפסול את כולם, כל חברי הכנסת באשר הם. לפטר את כל הממשלה ולצאת לדרך חדשה, הם סיימו את תפקידם לדעתי. עכשיו זה אנשים חדשים, זה לא יכול להיות, זה אנשים חדשים, הם לא היו עד עכשיו, הם רוצים להיבחר. מה שהיה הבנתי, מה שיהיה זה מפלגות חדשות שרוצות להיכנס לכנסת. למשל, אבתיסאם שהיא בערוץ בחדשה במפלגת העבודה. אני אומר עוד פעם, כל הישן סיים את תפקידו. לא, זה חדש. בן גביר הוא לא חבר כנסת עכשיו. אם יש כוחות חדשים שיכולים לעשות פה משהו אחר, אז זה הזמן. אז כן. תודה. אוקיי, מה את אומרת? מה שהוא אמר. כן. טוב, הכי כבוד. יפה, ממש אמרה איזה נחמד. כל הכבוד. אדוני, תעצור, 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 תעצור. שמך בישראל? ארז. ארז, מה אתה אומר? למי צריך לפסול היום מהמועמדות לכנסת? את בן גביר, את איימן עודה או את אבתיסאם ממפלגת העבודה? לא, את כולם. לא, את כל מי ששמה, את כולם צריך להחליף. גם בן גביר? בן גביר ונתניהו וכולם, כל מי שאתה רוצה. למה לפסול? אבל למה לפסול? המועלים, אוקיי. אז מה את אומרת, גם כמוהו? איזה יופי. לא, שאלה, יש שמך רק. מה, לא, בלי שמי. משה, אפשר להגיד משה? נו. שם בדוי משה. מסכים? נו. האם אתה חושב שצריך לפסול איזה מישהו לכנסת היום? בן גביר או איימן עודה או אבתיסאם ממפלגת העבודה? לא, אף אחד לא צריך לפסול. כולם כשרים? כולם כשרים. אוקיי, למה אתה לא רוצה להגיד את שמך האמיתי? מה זה משנה? מתבייש? לא. טוב, אוקיי, בסדר. טוב, אתה עם הסליחה, הבנתי. שרית, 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 שרית. תקשיב, יש עכשיו מחשבה, אולי צריך לפסול חלק מהמועדים לבחירות. למשל, את בן גביר מעוצמה יהודית. את כולם. גם את אבתיסאם ואת איימן עודה? כולם, כולם. צריכים לפסול אותם ולבחור אנשים חדשים. בן גביר עוד לא בכנסת. ערביות לא צריכים להיות שם. אז כאילו, כל מישהו, כמו איימן עודה לא צריך. לא שאני אנטישמית, אני לא. אבל זה מה שאת אומרת עכשיו. לא, אבל הם תומכים בזה, במדינה. איימן עודה למשל צריך לפסול אותו. כן, בטח. ואבתיסאם מפלגת העבודה? לפסול. בן גביר? עוצמה יהודית? האמת שאני לא מכירה אותו כל כך. הוא עוצמה, הוא זה הדתי הזה שהוא אומר, הוא בעד ארץ ישראל, הוא כזה... לא יודעת, אני לא... אותו לא. אותו לא. סוג של כהניסט כזה, אבל לא, הוא ככה אומרים עליו. לא, אני בעד דו-קיום, אבל אתה יודע, שלום תמורת שלום. אז בינתיים את תפסול את כולם, את בן גביר, את איימן עודה ואת אבתיסאם. את כולם. ככה את קשוחה? כן. תקשיב, הם לא עושים את מה שצריך לעשות. בכלל. יבנה, טוב, תודה רבה לך, כל הכבוד. שלום, שלום, לעצור, תודה רבה, לעצור, לעצור. מה שמך? צוהה. מי צריך לפסול לכנסת? תגידי לי, אני פוסל אותו. אוי, את מי אפשר לפסול? את ראש הממשלה אולי? לא, אבל אנשים שהם קיצוניים. אנשים שהם קיצוניים. לפסול בן גביר, אני מתאר לעצמך שתפסלי. את מנסור עבאס. כן, לפסול אותו? כן. ממש? הוא מייצג את מה שהוא רוצה לייצג. הוא לא מדבר את האמת. הוא כרגע לא, מדבר עם מישהו בישראל, לא משהו ככה, אתה יודע, אנחנו רוצים מישהו בבחירות של ישראל עכשיו. זה מהבחירות של ישראל. כן. עבאס? מכיר אותו? לא, לא מכיר אותו. מנסור עבאס. איפה, באיזה מפלגה? לא. באמת לא מכיר? הוא לא מפלגה שאני מכיר, תזכיר, תעזרי לי. טוב. או לא, פחות בא לי לדבר. טוב, בסדר, אל תכעסי. איזה נחמדות, כל כך נחמדות, איזה יופי.
מנסור עבאס מרם זה דבר שלא הכנו אותו. לא חשבנו שערבייה תגיד צריך לפצור את מנסור עבאס מרם, שהוא פירק את המשותפת, הלך ופתח מפלגה והוא דואג רק לעצמו. ופה החבר'ה שגרים בתל אביב והערבים אומרים צריך לפצור את מנסור עבאס, זה לא להאמין. זה היה פה, חבל שפספסתי אותה. אין דבר. מנסור עבאס לא היה אצלנו, אבל רשמנו מנסור עבאס לפסול, גם זה היה פה. יצרי! מה שלומך? מאיפה את בארץ? אנחנו מירושלים. ואיך קוראים לך? מורית. מורית, תגידי לי, יש איזה מישהו שצריך לפסול אותו לכנסת? כמו למשל, אולי מנסור עבאס שמעתי, אולי את איימן עודה, אולי את איבסם, אולי לפסול את איתמר בן גביר. יש לך תשובה? בואי. מי צריך לפסול? יש מישהו שצריך לפסול אותו? אולי צריך לפסול אף אחד? לא, אנחנו לא מבינות בפוליטיקה, אבל לא נראה לי צריך לפסול, בשביל זה יש בחירות. גם הקיצוניים לא לפסול אותם? שני הצדדים, משני הצדדים. אבל תמיד יש קיצונים, גם בעם, לא? נכון, אז להשאיר אותם? שהעם יבחר לבד. ונחזור עוד פעם לבחירות, כן. יש חוקים פשוט של, אתה יודע, נשאר בני אדם. אין מי שצריך לפסול אותו כרגע שאתם חושבים שהוא לא מתאים. לא נראה. טוב, בסדר, תודה רבה לכם. כל הכבוד. אנחנו נחזור לפרסומות, ואז נעשה פה עוד משאל יותר רציני ועמוק. מי צריך לפסול אותו? אם בכלל, אולי כולם קשרים. האם בצד הימני צריך לפסול את איתמר בן גביר? אולי. אולי את איימן עודה מצד השמאל? את מנסור עבאס שמענו עכשיו מרם? אולי. הוא גם צריך להתפסל, כי הוא בעצם דואג לעצמו, וככה אומרים, לא למפלגה שלו, ובגלל זה הרשימה השוטפת התפרקה. אולי לפסול את איבסם, שנמצאת במקום השישי במפלגת העבודה, שציונית היא לא כל כך, אבל אולי זה הסיפור. אולי כבר התנצלה, אולי כבר בסדר, אולי הכל חוקי. מה עושים? מי פוסלים? מי לא? אם בכלל? אחרי הפרסומות נחזור ונבדוק הכל. מיד חוזרים, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו ערוץ 20 משאל עם. אנחנו שואלים את העם ולא את המתווכים, ואנחנו רוצים לבדוק האם צריך לפסול מישהו בבחירות האלה. אולי מישהו קיצוני מדי. אולי בן גביר מצד ימין צריך לפסול אותו, כי הוא מסוכן, הוא קיצוני. אולי לפסול בכלל מישהו מצד שמאל, את איימן עודה, את איבסם, מפקת העבודה מקום שישי, אולי היא לא מספיק ציונית, צריך לפסול אותה. אולי לפסול את, לא יודע, מישהו צריך לפסול אותו, אולי בכלל כולם קשרים, רק צריך לתת לכולם להצביע, לתת, והעם כבר יעשה את הבחירה שלו. יש לנו פה בחירות. עכשיו, בית הבחירות צריכה לפסול איזה מפלגה או איזה איש שצריך לפסול אותו, אולי איתמר בן גביר מימין, אולי איימן עודה משמאל. כולם קשרים? כולם קשרים. בסדר, גם איבסם מערוץ, מפלגת העבודה? כן. כולם קשרים. בסדר. מה שלומך? מה שלומך? אני מצוין. שמך בישראל? רבקה. רבקה, האם צריך לפסול מישהו לבחירות האלה? למשל את איבסם, או את איתמר בן גביר, או את איימן עודה? את איתמר בן גביר. לפסול אותו. בהחלט. ואת איימן עודה ואת איבסם מפלגת העבודה לא צריך. לא בחרו בכל מקרה, זה לא משנה. לא, אבל אם לא קשירות. הוא יש לו סיכוי להיות בכנסת ויש לו סיכוי להיות שר. ולמה צריך לפסול אותו? אני לא יכולה עכשיו להתחיל להגיד לך את כל מה. תהי לי ככה בשני משפטים. זה מה שאמרתי. זה נימוק קטן. אנחנו צומעים איתך, את יודעת למה? שיהיה לי מה להסביר לצופים. קיצונים מדי, זה הכל. קיצונים במה? בדעות שלו, בהתנהגות שלו, בכל. והקיצוניות מצד ש... תבין, אני ימנית. בדעותיי אני ימנית, אבל הוא קיצוני מדי. והקיצוני מצד שמאל לא מדגים אותך? גם. אז למה אותם לא צריך לפסול? איימן עודה... הם פחות יהיו מעורבים. פחות. הם פחות יהיו מעורבים. בגלל המעורבות את קובעת את זה? ככה אני מרגישה. שהמעורבות היא חשובה. כי אם יש משהו שהוא לא ציוני, למה לא לפסול אותו גם? תשמע, אם נתחיל עם לא ציוני וכל זה, יש פה המון לפסול. בוא נגיד את האמת. אבל אנחנו לא נתחיל אחד-אחד. אפשר לנקות את כולם ולהחליף מחדש את כולם? אם אתה תגיד... יש כאלה שהם קשרים, לא צריך סתם לפסול את כולם באופן אוטומטי. אפשר. אז רק את בן גביר. את הקיצונים ביותר. מצד ימין. מצד ימין. שמאל לא מדאיג אותך. מדאיג אותי מאוד, אבל שוב, הם פחות מעורבים מה... בגלל שזה פחות מעורבים, אין להם השפעה, את דואגת להשפעה. הם יכולים קצת לצעוק, להגיד לזה, אבל... אבל לא רציני. לצערנו, הקיצונים האמיתיים זה בן גביר וכל החבורה שלו. אז אותם צריך לפסול ממש. צריך לפסול, לא לתת להם במה. אז מה, שבאת הבחירות תגיד היום בן גביר, אתה לא יכול להתמודד, נקודה. אני לא יכולה להגיד שום דבר, לי אין כוח. אני, מה אני? טוב, ועדת הבחירות תגיד. אני מקווה. טוב, בוא נראה מה את אומרת, לא איזה יקרה.
בוא נראה, כל הכבוד. מה שמך? נעמי. נעמי. נעמי, איזה שם יפה זה נעמי. נעמי, תקשיבי, אנחנו רוצים לשאול שאלה נורא נורא פשוטה. האם צריך לפסול איזה מישהו לקראת הבחירות האלה, שלא מתאים, שסור לו שהוא קיצוני מדי, כמו איתמר בן גביר מימין, או איימן עודה משמאל, או למשל איבצם ממפלגת העבודה? זאת מפלגת העבודה שהיא עוד היא מתגאה בזה שהיא לא עומדת בצפירה ביום השואה. איבצם, דברת על איבצם. כן. אותה צריך לפסול. איבצם. איבצם לפסול אותה? בן גביר, כן ל... לפסול גם את בן גביר? לא. אז רק את איבתיסאם. כן, רק... בגלל שהיא לא עומדת בצפירה? היא... יש לה דעות נגד המדינה, זה... אני לא חושבת שהמקום שלה בכנסת יש שהיא תחיה על חשבוננו. מה עם איימן עודה? צריך לפסול אותו? גם לא. לא לפסול? גם. לא, לפסול אותו. מנסור אבאס מרעם לפסול אותו? גם. גם? גם. לפסול לקצר את כל השמאל, את אומרת. את כל מי שפועל נגד המדינה... אם יש אבל... אחד בשלום ובשיתוף, אז בבקשה, אפשר לחיות ביחד. אבל מי שבא ומסית נגד המדינה, שישב בצד, לא בכנסת. לא מעוניינים לראות אותו. אוקיי, אז בקיצור, כל אלה שלא נגד המדינה, לפסול אותם. כן. בן גביר, בגלל שהוא לא נגד המדינה כמובן, להכשיר. להכשיר, כן. הוא שירת בצבא, הוא פועל למען המדינה, אז הוא צריך לשבת בכנסת. טוב, אני מודה לך, מה מקלל? לא דבר. אמר דברים מאוד יפים. תודה רבה, תודה רבה, או לא יפים. שלום, מה שלומך? שמך בישראל? יסמין. קצת? יסמין. יסמין, שאלה קטנה ופשוטה. עכשיו אנחנו בוועדת הבחירות רוצים לבדוק, אולי צריך לפסול מישהו בבחירות הקרובות. מישהו שלא מתאים, שהוא קיצוני מדי, כמו בן גביר מימין, או איימן עודה משמאל, או איבתיסאם משמאל, ממפלגת העבודה. בן גביר. למה דווקא בן גביר? אני מתנגדת לדעות שלו באופן כללי, אבל... אבל למה לפסול אותו? אולי שהעם כבר יחליט אם בא לו לבחור בו או לא? תשמע, זו שאלה, אין לי תשובה חד משמעית. אני כן בדעה האישית שלי מאוד מתנגדת לו, ואני לא הייתי רוצה לראות אותו בממשלה. אז אני הייתי בעד לפסול אותו. אז בעד לפסול אותו, כי אתה אוהב את הדעות שלו, אבל שאר הדברים, שאר האנשים שאמרתי, אין לך בעיה שיהיו כמובן, הם לא... זה פשוט אני יכולה להגיד על קיצוניים ספציפיים שאני מתנגדת, אבל לא כולם. כאילו לא שכל מי שאמרת הייתי בעד שיהיה, אבל... אבל זו מתנגדת. זאת אומרת, לבן גביר מתנגדת, השאר זה עוד יכול לעבור לצד בגרון. שאלה קשה. איבתיסאם, מפלגת העבודה, היא בסדר לך? קשה לי לענות לך על זה. מנסור אבאס מרעם, הוא בסדר? קשיר? אני לא בטוח, לא, אני מעדיפה לא לענות. טוב, בסדר, לא, רק שאלה. איימן עודה, קשיר? לא חובה, יפה. תודה רבה, היה מרגש. אהבתי את זה. נתי, תגידי לי, עכשיו ועדת הבחירות רוצה לבדוק אם יש, אולי צריך לפסול חלק מהמפלגות או מהמועמדים למפלגה כי הם קיצוניים מדי, כמו למשל בן גביר מימין, או איימן עודה משמאל, איבתיסאם מפלגת העבודה משמאל. יש משהו שצריך לפסול אותו, שהוא לא מתאים לבחירות האלו, שהוא קיצוני מדי? אני לא יודעת, אני חושבת שכל מה שיכול לעזור למצב שלנו כרגע שזה יהיה, אני פשוט לא כל כך מבינה בזה, אז אני... אבל יש משהו קיצוני שעכשיו שהוא צריך, לא צריך להיות בבחירות, צריך לפסול אותו? לא. איזה מפלגה קיצונית, איזה מישהו קיצוני? לא, לא, מנדי. כולם כשרים? כולם כשרים. את מאמינה בכולם? בכולם. שעם יבחר. אפשר, כן, שעם יגיד את שלו, כמו שאומר. לא, אנחנו נפסול מראש. לא, רק לא ביבי. רק לא ביבי, טוב, הוא כבר קשיר. שלום לכם, מה שלומכם? בונז'ור, כמה סבא? מה שמך? אתי. מה את אומרת? דקה, דקה, דקה. אתי, אנחנו עכשיו לקראת הבחירות, אולי רוצים לפסול איזה מפלגה או איזה מועמד מימין ומשמאל. למשל, בן גביר מימין אולי לפסול אותו, אולי את איימן עודה משמאל, אולי את איבתיסאם ממפלגת העבודה לפסול. יש לך מישהו כזה שצריך לפסול אותו או שכולם כשרים? לא, האמת היא שאני בפוליטיקה זה... מה אתה אומר? כולם כשרים. שמך? יוסי. גם משמאל וגם מימין? כן. לא לפסול אף אחד. למה, למה? שהציבור יחליט. כן, לא צריך לפסול אף אחד. צריך לפסול. שיהיה דמוקרטיה מלאה. איפה נוסעים? לאן אתם הולכים? מה לא? סאז'. סאז'? זוגי? היידה, איזה ולנטיינס. שלום לכם. אני חיכיתי לך, וידעתי שתגיעי. שמך בישראל?
נעמי. נעמי, איזה שם יפה. עכשיו הוועדת הבחירות רוצה לדעת אם לפסול איזה מפלגה או איזה מועמד מימין או משמאל. מה אתה צריך לפסול מישהו? את בן גביר מימין, או את איימן עודה משמאל, או את אבתיסאם? כאילו, הכי לא רואה חדשות. לא, אבל גם אני לא רואה, אבל מי צריך לפסול? כולם כשרים? שמך בישראל? אופרה, שאלה קטנה ואני עוזב אותך. עכשיו ועדת הבחירות רוצה לבדוק אם אפשר לפסול איזה מפלגה או מועמד מימין או משמאל. יש לנו את האופציה לפסול את בן גביר מימין, או את איימן עודה משמאל, או את אבתיסאם משמאל. את מי כדאי לפסול? ברור את השמאל. מה, את איימן עודה ואת אבתיסאם? כן. למה לפסול אותם? כי אני לא חושבת שהם מועילים למדינת ישראל. אז הם צריכים לפסול אותם, את שניהם. מי זה? בואי נשאל אותו גם. אולי זה, מי זה? בעלך? לא משדר את זה, אבל... לא משדר, אני חושב, מי זה? אה, אבוש. התקשר אליך, אבוש, זה אבא שלך או אבא שלך? אבא שלנו. שנה כתב אתם הולכים. שנייה, איך נו לך? עדי. עדי לך, לך, לך ולך? ראי. אז אני מתחיל עם עדי וחוזר לראי. עכשיו הפקת הבחירות, הפקת ועדת הבחירות, רוצה לבדוק ולפסול איזה מישהו לקראת הבחירות. או את איתמר בן גביר מימין, שהוא קיצוני, או את איימן עודה משמאל, או את אבתיסאם של הפקת אדם משמאל. מישהו שהוא קיצוני, אולי יפסלו אותו לקראת הבחירות האלה. מי לדעתך צריך לפסול אותו, אם בכלל? אפשר את שתיהם מבחינתי. גם את בן גביר וגם את איימן עודה וגם את אבתיסאם. את כולם. אתה רוצה לנשות לקיצוניים? כן, פחות מקום יש להם מקום לשבת ואליי לקבל. מכל קצוות הארץ. נכון. ומה אתה אומר? ראי. הייתי מתחיל בימין. מה, את בן גביר לפסול? כן. למה? לא בעד מלחמה. ומה עם אבתיסאם שהם קצת לא פחות ציוניים ואיימן עודה שאולי גם קיצוני? אנחנו חוזרים לזה שקיצוני זה תמיד לא טוב. אז מי לפסול? אבל בעיקר את בן גביר. כן. כי הוא קיצוני מאוד. דעתך. לא, פה אתה עושה את העיוות של הדברים. הייתי פוסל את שני הקיצוניים. היית צריך תשובה. יש כאלה שהדעות שלהם יותר קרובות לשלך פשוט, ויש כאלה שפחות, אבל כולם קיצוניים. אז כל מי שקיצוני יפסל אותו. כולם. אם זו הבחירה שבידינו. יש להם מקום, פשוט אולי פחות בכנסת. מנסור עבאס מרע"מ, לפסול אותו? אני לא מספיק בקיאה בשביל לענות. גם אני לא, אבל אני סתם שואל, אני לא יודע, אני סתם צורק שמות באוויר, שאני חושב כאילו אני מבין משהו. אתה אומר, לפסול את מי שקיצוני, בקיצור. בעיניים פחות, הדעות שלהם, יש להם פחות מקום בכנסת. אני מודה לכם מעומק. מודים לכם. איפה אתם הולכים עכשיו, זה יום אהבה, יום אהבה? אנחנו חוגגים כבר עכשיו את יום אהבה. זה כיף, לכמה זמן נשואים? עוד לא, עוד לא. בדרך לשם. אתם עוד לא נשואים? עוד לא, רגע. מה אתם מחכים? שהמשיח הגיע? נהנים מהאהבה. בוא נסגור עכשיו את הסיפור. אנחנו מחכים שקודם כל ישלחו את הקיצוניים הביתה, ואז. אז ברגע שהקיצוניים אתם מתחתנים. בדיוק. אז ברגע שבן גביר נופל, אתם מתחתנים. אני בודק לך, אני בא לכם לראות מה קורה אחרי בן גביר. בטח. התחתנתם או לא? אתה תחתן. הלוואי, זה יהיה כבוד גדול בשבילי. תודה רבה לכם, תודה. עצור! רגע! איפה אתה נושא? פרסומו, חבר'ה. לא, יש לנו מעברון. מעברון, ואחרי זה יהיו לנו תוצאות סופיות. מה אתם אומרים? מי? בואו נראה מי לפסול את בן גביר, את איימן עודה, את אבתיסאם, את מנסור עבאס. מי העם רוצה לפסול? אם בכלל, אולי כולם קשרים. מעברון, מחשבון מחשב חישובים, לראות מה שאלו פה, מה ענו כולם, מיד תבואו עם תוצאה סופית, אל תלכו לשום מקום. שלום לכם, אתם איתנו, ערוץ 20, אנחנו עם התוצאות המשוקללות והסופיות של משאל עם בערוץ 20. ועדת הבחירות השבוע צריכה להחליט את מי פוסלת, את איתמר בן גביר מימין, את איימן עודה משמאל, את אבתיסאם ממפלגת העבודה אולי, כי היא קיצונית מדי, אולי את מנסור עבאס, לכו תדעו. מי צריך לפסול אותו, אם בכלל, אולי לא צריך לפסול אף אחד, שהעם יחליט וכולם כשרים. העם פה החליט בתל אביב, והתוצאות הן כתלהלן, שימו לב, מאוד ברורות, ואי אפשר להתווכח איתן. 50% מכלל הנשאלים, 50% מכלל הנשאלים אמרו, לא צריך לפסול אף אחד, כולם כשרים, קיצוניים, לא קיצוניים, ימין, שמאל, שתתן לעם להחליט, הוא ידע כבר, הוא ידע ממי להצביע, לא צריך לפסול אף אחד. 30% אמרו לפסול את איימן עודה. איימן עודה אמרו לפסול אותו, כי הוא נראה להם לא רציני, בתוכו גם הם הזכירו את אבתיסאם, ובתוכו גם הזכירו את אותו, אפילו את מנסור עבאס, אבל בייחוד בייחוד האש נפלה ה-30% על איימן עודה, שכולל בתוכו את כל השמאל, שכן צריך לפסול אותם. 20% אמרו לפסול את הימין, את איתמר בן גביר, שהוא קיצוני מצד ימין. 20% לפסול את הקיצונים הימנים, 30% לפסול את איימן עודה והקיצונים מצד שמאל, ו-50% לא לפסול אף אחד, כולם כשרים, שהעם יחליט
בואו נראה מה היו תוצאות ב-23 במרץ, ונדע מי נבחר ומי לא נבחר. מחר נהיה פה עם משאלם חדש, תוצאות חדשות, שאלות חדשות. אל תלכו לשום מקום, נתראה בקרוב. ביי ביי.